אני מתחזק בתורה, ויש לי רק בעיה אחת, שאני לא יכול להפסיק לפגום בברית. אשמח אם תוכל לעזור לי ולהדריך אותי איך להפסיק. תודה רבה וישר כוח. אין עוד דבר שמכניס את האדם בפגם הברית כמו העצבות והמרירות והדיכאון. וכך אמר רבנו זל, כותב מורן חלק א' סימן רשות ד', שהקליפה המחתת את האדם בחטא המגונה של פגם הברית, הוצאת זל בטלה, נקראת על שם יללה, שמכניסה באדם עצבות. ולכן כדי להינצל מהחטא המגונה הזה מוכרחים להכריח את עצמו בכל הכוחות להיות בשמחה עצומה ולשמח עם כל הנקודות הטובות שיש בו. תסתכל על הנקודות הטובות, נחתי תפילין, נחתי זה, עשיתי ככה, לראות את הנקודות הטובות. כי שמחה מעצלת מהחטא המגונה של פגם הברית, שמטמטם את המוח ואת השכל. כי מי שנכשל בפגם הברית, פוצעת זר על בטלה, הוא תמיד בכעס. כן, יש לו כעסים של... והוא תמיד במורמר ומדוכה. ויש לו ספקות באמונה. רחמנא שזבן וחולק על חכמים וצדיקים ומדבר עליהם כל מה שבא לו. ולכן יצא לנצל מפגם הברית, זה רק שמחה. אבל כן חזק והם עצמאות להיות בשמחה. ועיקר השמחה היא שמחת המצוות. ורבנו זל אמר בספר המידות, שאדם עושה מצווה בשמחה זה סימן של ליבו שלם עם אלוקיו. וצריכים הרבה לבקש את הקדוש ברוך הוא על שמחה. כי שמחה היא אור כל כך גדול שאי אפשר לקבלו. אלא על ידי ריבוי תפילה ולבקש ולהתחנן ממנו יתברך בכל יום. ריבונו של עולם, חוס וחמול עליי, תן לי שמחה בליבי ואזכה לרקוד מרוב שמחה. שהשמחה תעבור דרך כל הרמה חבריי ששא גידיי. ואני אזכה להרגיש את אמיצת מציאותך יתברך. ככה צריך להתפלל, שאתה נמצא ואין בלעדיך, ורק בשביל זה נברתי, וירדה נשמתי לעולם הגשמי והחומרי. הכל כדי שאזכה להכיר אותך. כן? אבל אתה יודע שפגמתי במחשבה, דיבור, מעשה, פעם פגם הברית, צריך את זה בזה. כן? וכל הצרות והדינים והעניות באים לי מהפגם הברית. יהיה רצון שיזכה לשמחה ויסמך את עצמי, וכך יסמך גם אחרים. כן? עוד אין לי עוד מצווה גדולה יותר מלחזק שבורי לב. אז לכן אני צריך להגיד כל הזמן, תן לי בליבי שמחה, שאוכל לשמוח בעצמי נקודת יהדותי, שאני יהודי בכלל, ואוכל לשמח את כל איש ישראל, כל ימי חיה, עד שאני צריך לעזוב את כל העולם הזה, שאני כל הזמן שמח. ואז הוא יקלל בעצם, יקלל באינסוף ברוך הוא, שנאמר עוז וחדווה במקומו, שאצל הקדוש ברוך הוא רק שמחה. אז אם אדם הוא שמח, אז עוז וחדווה במקומו, אז הוא נמצא עם האצילות. לכן כשאדם שמח הוא נמצא באצילות, חזק וברוך.